לדעת, רבותיי. אני לא עושה כי נוח לי, אני לא עושה כי נעים לי, אני לא עושה כי טעים לי, אני לא עושה כי לא נעים לי. אני עושה כי כך ציווני בוראי, ככה. אשרי העם שככה לו. למה? ככה. כך ציווני בוראי. לא נכנס לי, לי, לי למחשבות עכשיו של... מה זאת אומרת? זה גזירת מלך על עבדיו. אני יכול להבין, הדעת עליון תמצא, מה אני יכול להבין מה הקדוש ברוך הוא באמת? כתוב, כמדומני זה רמב״ם, אומר, יש מצווה לחקור בטעמי המצוות. אבל דע לך שאפילו שהגעת לטעמי המצוות, ודאי זה לא הכוונה שכיוון הבורא יתברך בטעמי המצוות, לשם אף אחד לא יוכל להגיע. מה אני מבין מהחיים שלי? בואו קחו דוגמה. פרשת שבוע האחרון, הפרשת קורח. מה כתוב שם? וידבר אדוני אל משה לאמור, הרומו מתוך העדה הזאת ואכלה אותם כרגע, ויפלו על פניהם. ויאמר משה לאהרון, קח את המחתה, ותן עליה אש מעל המזבח, ושים קטורת, והולך מהרה אל העדה, וכפר עליהם כי יצא קצף מלפני אדוני חיל הנגב. ויקח אהרון כאשר דיבר משה, וארץ לתוך הקהל, והנה חיל הנגב בעם, ויתן את הקטורת ויכפר על העם. ויעמוד בין המתים ובין החיים, תעצר המגפה. קטורת! אומר רש"י, רז זה, גמרא בשבת, מסר לו מלאך המוות כשעלה לרקיע, שהקטורת יוצר מגפה. כן? קטורת יוצרת מגפה. ופה הוא מביא שוודאי שיש רשות למלאך להשחית, אין מבדין בין צדיק לרשע, אז ממילא צריך ללכת ולעצור שלא יפגע בצדיקים. אלה שנגזר עליהם ודאי שימותו. אבל לעצור את אלה שלא צריך לא צריכים למות, זה יכול לעצור. כן? ויעמוד בין המתים. אחז את המלאך והעמידו על כורחו, אמר לו המלאך, הנח לי לעשות שליחותי. אמר לו משה, ציווני לעכב על ידך. אמר לו, אני שליחו של מקום ואתה שלוחו של משה. אז מה, איך אתה יכול לעצור אותי? אמר לו, אין משה אומר כלו מליבו אלא מפי הגבורה. שמעתם? שכן חושבים הרע? משה רבנו זה. משה, תהפוך את האותיות, זה השם. אין משה, השם. זה... הוא כל כולו מה שהשם רוצה, הוא כלום מעצמו. משה איש האלוקים, גמרנו. אם אין אתה מאמין, הרי הקדוש ברוך הוא משה אל פתח או אל מועד, בוא עמי ושאל. וזהו שנאמר, וישוב אהרון אל משה. דבר אחר, למה בקטורת? לפי שהיו ישראל מליזין ומרננים אחר הקטורת לומר, סם המוות הוא... בואי, הקטורת זה סם המוות. נדב ואביהו מתו בקטורת. נכון? נצרפו נדב ואביהו. וגם פה נצרפו 250 משלדי הקדוש ברוך הוא. אמר הקדוש ברוך הוא, תראו שעוצר מגפה הוא, והחטא הוא הממית. אני אשאל אתכם שאלה, רבותיי. קטורת הורגת או קטורת מחיה? אתם יודעים מה התשובה? לא זה ולא זה. קטורת זה ציווי מלך. העבירה ממיתה, נחש לא ממית ונחש לא מחיה. רבי חנינא בן דוסא, שהראו לו את החור של אותו... הכנאי, את אותו נחש נורא ואיום שאנשים היו מתים דרכו. הוא הכניס את הרגל שלו והנחש נשך אותו ולקח אותו על כתפו, והנחש מת, ואמר להם, אין הנחש ממית אלא החטא ממית. אנחנו, יש לנו הבנה בעולם של חוקת, חוק טבע, אז נכנס לנו בראש חוק טבע, מה זה חוק טבע? זה טבע. אפילו אנחנו המאמינים, יש לנו בראש, מה זאת אומרת, יש זה שורף. מי החליט שיש זה שורף, אני שואל. הקדוש ברוך הוא. אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה, אז יש, זה, יש, זה היה מקרר. אתם מאמינים שיש יכולה לקרר? רק השם יטביע באש, היא שורפת. רבי חנינא בן דוסא אומר לבת שלו, מי שאמר לה שמן וידלק, יאמר לה חומץ וידלק. הוא אומר, אני לא מבין מה. הוא לא מצליח להבין למה אדם מתפעל שהוא רואה מים דולקים, והוא לא מתפעל ששמן דולק. רגע, אם שמן דולק זה לא נס. למה? כי התרגלנו. הרי אם עכשיו שמן לא היה דולק ומים היו דולקים, אז ממה היית מתפעל? משמן שדולק. אז מה, הרגל שלנו שיגע אותנו והפך אותנו לכאלה לא מאמינים? מה, וכי בחוק אין אלוקות? בזריחת השמש? בשקיעת השמש? אין אלוקות. אני אעשה לך שבכל יום עמנו, כל העולם, כל החיים שלנו, הנשימה שאני נושם זה לא אלוקות. כל הבריאה הזאת זה לא אלוקות. כל תזוזה של אדם זה לא אלוקות. אני שואל, אני חושב איתכם ביחד בכל. זה לא אלוקות, אז מה זה?
מה זה? אפילו החרטומים, כשהגיע מכת קינים, אמרו אצבע אלוהים. יש קטע של, הם קוראים לזה חור שחור, כאילו עד כאן תבוא ולא תוסיף. שמע, פה אנחנו מרימים ידיים. נו, אז תודה. לא, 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 מה? לא, לא, מה, מה? המדע, יש לו מלא דברים שהוא נעצר. הוא אומר, שמע, פה אנחנו מרימים ידיים. כמו דוגמה, הבאתי לכם בשבת בשיעור. הם אומרים, ברקים זה דבר שהוא נגד כל, כל הסכמה, כל, כל, אין. לא, ברקים אין לנו הבנה לזה. נו, אז תודו באלוקות. לא, לא, לא. מה? מה? מה, מה, משוגעים? תדעו, טמבלים, יאללה. לא, הוא יישאר אהבל. הוא יסביר, הוא ממשיך להסביר לך דבר, אבל פה נתקעת. אבל אמרת אצבע אלוהים, אז למה אתה ממשיך חרטומים, חרטות, שקרנים? תעצרו פה. לא. איך יכול להיות שכל דבר בבריאה, רבותיי, בקור מתרחב, בקור מתכווץ ובחום מתרחב, ואילו המים זה הדבר היחידי שבקור במקום להתכווץ, הוא מתפשט. איך זה יכול להיות? כי אם זה לא היה קורה, רבותיי, כל העולם שלנו היה מת. אין להם שום היגיון לזה, הם לא יכולים להסביר לך את זה למה. איך זה בכל מקום יש חמצן שאתה נושם אותו? איך זה יכול להיות? למה בכל מקום יש חמצן? תראו מה כותב בחובת הלבבות, מביא לה לרעיון. תראו איזה חשיבה, איזה יופי. כסף וזהב. זהב, אבנים טובות, מרגליות. מוצאים ברחובות על הרצפה? לא. איפה זה? מכרה ולכרות. זה צריך לרדוף אחרי זה. מבקשי נקה כסף וכמטמונים. זה צריך... כי זה הדבר שהאדם הכי פחות צריך אותו. אז הקדוש ברוך הוא יחביא אותו. מים? יותר מצוי. כי זה חיי אדם, חיי בעלי החיים. אוכל? יותר מצוי. מים יותר מצוי מאוכל? אחרי זה אוכל. כי בלי מים פחות אפשר לחיות. ואחרון חביב, אוויר שכל כך צריכים אותו, יש אותו בכל מקום. למה כשאנחנו לעשה שיש אוויר רק על הגגות והיית רואה את כולם רצים? מה? אני אדבר לכם איך היינו נראים. אה? איך, איך? אה, יש פה אוויר. מה, יש אוויר? אתה החוץ יש אוויר. מי אמר שיש אוויר? מאיפה זה הגיע? מי הלך ותיחם את החמצן לרמה של בול? אתם יודעים שאם היה יותר טיפה אוויר, חמצן באוויר, קצת יותר, ברמה יותר גבוהה, אם היית מדליק גפרור, כל הגלובוס היה נדלק. חמצן זה דליק. מים, מימן זה גם דליק. פלא, אחד הפלאות, מים מכבים אש. מימן זה אחד הפצצות. זה דבר שדליק. רק הרמה שלו, שהקדוש ברוך הוא עשה אותו, ברמה כזאת שזה לא יהיה דליק. והוא אדרבה עוד מכבה. מי עשה את כל הדברים? תגידו, משוגעים פה. מטורפים פה. מה הולך כאן? מה? אף אחד לא עוצר להגיד, בוא נה, יו, אימאלה, אני נפעל. אימאלה, איזה עוצמה. למה? אני צריך להגיע לפרה אדומה כדי לא להבין את הקדוש ברוך הוא. תגיד, כשאתה רואה את הברקים, אתה מבין את הקדוש ברוך הוא? כשאתה רואה את הבריאה, אתה לא מזדעזע?